התפיסת מציאות ההפוכה שלה היא לא מספיק מובנת בצורה חדה. ברגע ששתי התפיסות, תפיסה נניח המסוימת, היא תהיה זהה בדיוק, זהה בדיוק בהבנה בצד השני שלה, בהבנה בחוויה, ואז מתוך זה תהיה חוויית השחרור האמיתית שהיא מעצמה, היא לא כתוצאה מרצון אלא כתוצאה מההבנה המלאה של הדבר, שזה כל כך שווה שפאק מעצמו, נראה לי. כן, כי אז מהצד שתחשוב שזה שווה לא תרצה לשנות. מהצד שתחשוב שזה שונה אתה לא תרצה לשנות, אבל מהצד שתחשוב שזה שווה... אבל אני חושב שמה שמחשיב לפחות, איך אני מרגיש? זה הפחד לחשוב על ההיפוך. לא, לא, זה לא הפחד, אני באמת לא מצליח להבין למה ההיפוך, לא משכנע אותי. אתה משקר, אתה משקר. אולי זה לא משכנע אותך כי אתה לא רוצה להשתכנע, ואתה לא רוצה להשתכנע כי אתה מפחד להשתכנע. יכול להיות. אז למה אתה אומר שזה לא בגלל שאתה מפחד? אני לא מרגיש ככה. אתה אמרת זה לא בגלל שאתה מפחד. אמרתי אולי זה בגלל שאתה מפחד לחשוב על ההיפוך. יכול. לא, אני לא מרגיש את זה. אני רוצה כן להבין את ההיפוך. אני לא מבין, זה לא מספיק חד לי, זה לא מספיק משכנע אותי. כאילו שההיפוך של מה שאתה כן חושב הוא כן משכנע כל כך. אז אולי שווה באמת לראות את השכנוע של האוזן. בן אדם פשוט לא רוצה לראות את ההיפוך, כי הוא מפחד שבצד השני יהיה לו רע. הוא לא רוצה לדמיין דברים רעים. לא רוצה לדמיין. עזוב, מה, אני אדמיין כזה דבר? עזוב, לא, אני לא רוצה לדמיין את זה. למה הוא לא רוצה לדמיין את זה? כי הוא לא מבין למה זה עשה לו טוב. ולמה הוא לא מבין למה זה עשה לו טוב? כי הוא לא רוצה לדמיין את זה. אני לא יודע. אולי נסתר שם איזה... פחד, נזכר. תראה, בוא נלך לשורה התחתונה. אבל אני באמת רוצה לנסה, למה? בוא נלך לשורה התחתונה. אני חושב שיש גם עניין שתרגוש. בוא נלך לשורה התחתונה. לא משנה מה אתה רוצה בתוכך, משנה מה קורה פה. מה זאת אומרת, ככל שאתה בא לפה יותר פעמים, ככל שאתה יותר חופר בראש שלך את ההיפוך, את ההיפוך, את ההיפוך, את ההיפוך, את ההיפוך, בסוף זה קורה מעצמו גם אם לא תרצה את זה. זה נכון, אבל... מה שלא תעשה, אם אתה תשב ותחפור ותתמיד ותבוא וזה, בסוף הראש שלך, גם אם יקפוץ לך, אתה תראה את ההיפוך. אני יכול להגיד את דוגמה מהחוויה האישית שלי, שמהקשבה לך, איכשהו זה עצמו משכלל לי את החשיבה ההפוכה. אתה בשביל את החשיבה רגילה, אין לי בעיה, כזה אני רגיל, אבל את ההיפוך, את ההיפוך, את ההיפוך, שהוא בעצם זה שזה... אני היום קראתי טקסט שלא קראתי אותו 20 שנה. סתם איזה ספר, רוצה איזה ספר, קראתי את הטקסט. ופתאום הבנתי את הטקסט בצורה אחרת לגמרי שהבנתי אותו לפני 20 שנה. 20, פחות עושה, בסדר? כאילו שידעתי לקרוא בגיל 10. סתם, לא משנה. אני אומר, ומה שקרה זה שאז שקראתי אותו, היה לי אינטרס לפרש אותו לכיוון מסוים. אבל לא בגלל שבאתי ממקום נקי לגמרי, שכל הפירושים טובים לי באותו מידה, אז ראיתי את כל הפירושים. כשם קפץ, זה פירוש, זה פירוש, זה ישר הגעתי לעד. כי זה מקום נקי, אני לא מבחיר את זה. שוחד עצמי. כן, אבל יש מקום, יש המקום הנקי, שאומרים לך, אתה אומר, לא אכפת לי מה הפירוש, זה טוב לי. או לא אכפת לי מה פירוש, זה בכל מקרה רע לי. אז בואו לפחות נבדוק מה האמת. כשאין אינטרס, מה שנשאר זה אמת. אז איך אנחנו נותנים את האינטרס? פשוט מחופפים. שואלים בדיוק, למה יש לי אינטרס? כי אני חושב שזה שונה. אז אם אני אבין שזה, אז ככל שתחפור יותר, ככה אני אומר שבסוף תגלה שזה שווה, ותגלה, וגם אתה יכול לדמיין שזה שווה. אני גם אומר, אבל אתה גם קולט שיש בזה משהו, כי אתה רואה את הדימוי. אתה רואה שזה שונה, אבל אתה גם רואה את השווה. אז ככל שאתה מסתכל יותר פנימה, אתה רואה שזה יותר שווה. אז אתה יותר משוחרר לבחור מה שאתה רוצה. אני אגיד לך מהחוויה שלי, מה שאני מרגיש, שזה אפילו יכולת יחסי, אף על פי שאני מרגיש שזה יהיה 100%, כי אני מרגיש ביטחון מסוים בשכל ההפוך שלי, אבל אני מרגיש שהוא לא עדיין פיקס 100%. השכל ההפוך שלי. נניח, נקרא לו השכל ההפוך. אוקיי. עכשיו, אני מרגיש ככל שאני אחזק אותו, זה עצמי. יש, אני מרגיש יותר ביטחון בזה. ויש שאני פחות מרגיש ביטחון בזה. אתה לא צריך להגיע למצב שתהיה בטוח שההפך נכון. אתה צריך להגיע למצב שלא תהיה בטוח שמה שאתה חושב נכון. כן, אבל זה ביבום עצמו. אם תהיה מספיק איש אמת, לא יהיה לך שום אינטרס, תראה את שני הצדדים של המטבע. מה האינטרס שלי? אין אינטרס, רואים את שני הצדדים, זה הכל. מה יגרום לך לכך שתהיה איש אמת? שתראה את שני הצדדים. ואיך תראה את שני הצדדים? שתהיה איש אמת. זה גם, זה תמיד בסוף. אני אומר, לראות את שני הצדדים, זה לא שאני מנסה לראות את שני הצדדים. דוגמה, הוא אתה צריך לא לפחד בבקשה שלי, הוא לא השתכנע מספיק שאני התחלתי להשתכנע, הוא יש לו מזל, כמו שאליעד אמר, אני כל כך משחק את עצמי שאני לא רוצה לראות שיש חסרונות. אני מבין כי זה ירוס לך איזה משהו יותר. נכון, תראה, הרעיון פשוט, זה ירוס לגור בתל אביב, הרעיון הוא פשוט,
אתה יכול להכריח את עצמך לראות את שני הצדדים של המטבע. איך אתה יכול להכריח את עצמך? על ידי שאתה בודק מה גורם לראות את שני הצדדים של המטבע. יש קו חשיבה, שאם אתה חושב בקו החשיבה הזה על איך להקים עסק, הוא יכריח אותך לראות את כל התחומים אותו דבר. זאת אומרת, אם תחשוב, אם אתה בא לפה, וזה מסביר לך איך מנתחים דברים, איך עושים ניתוח, מסדרים, אמונה, מחויב, אפשרי, סיבה, תוצאה, איך מנתחים, אם אתה תיישם את זה אפילו בלעבוד, אתה בסוף זה יבוא לך גם בדברים הפנימיים. זה מעצמו יבוא לך. כי אתה לא תצליח להגיד, לא, בעסק אני חושב ככה, בחיים, זה בסוף יכריח אותך, זה ידחף אותך לשם. זאת אומרת, ככל שאתה חושב, זאת אומרת, אני לא צריך שתצא מפה משוכנע. אני רוצה שתצא מפה עם קו חשיבה יותר חד, יותר מדויק, יותר מסודר, יותר מתודולוגי, יותר מובנה. שאתה כאילו רואה את הדברים. אתה מבין? גם לא השתכנע לך. זה שכנע. אה? זה עצמו שכנע. לא, אני אומר, אני לא רוצה שהוא ישתכנע, מבחינתי, גם אם הוא יוצא עם חוויה בסוף, לא, אני לא רוצה שהוא ישתכנע שבתל אביב זה טוב או רע. לא, לא על זה. כן, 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 זה שכנע. אבל ככל שאתה מתרגל יותר לחשוב בצורה מסוימת, זה עצמו עשה את העבודה. כי מעצמו כבר זה יקרה כל השאר. זה פשוט סך הכל להסתכל יותר בהיגיון. כן. הבנו? אבל שבסכל, בעצם בסכל עצמו אתה...